אהלן, שמי מירי שטופר, אני המנכ"לית של חברת MSM, אנחנו חברה שקיימת כבר למעלה מ-18 שנה. אנחנו עוסקים בהפקת אירועים עסקיים ובמתן שירותי שיווק במיקור חוץ, ואנחנו כאן כדי להמציא את עצמנו מחדש. ברוכים הבאים לאולפן הווירטואלי שלנו, לכנס בנושא Office Experience for Home. קודם כל תודה לכל הלקוחות שהצטרפו אלינו. בתקופה מאתגרת ומעניינת זאת. זה בעצם הכנס הווירטואל הראשון שאנחנו עושים בכלל. אם לפני שבוע וחצי היינו במצב שאנחנו נערכים לקראת אירוע אופליין למעשה, כנס בבית מלון, בגלל הנסיבות הצלחנו ממש מעכשיו לעכשיו לייצר שינוי של 180 מעלות ולהעביר את כל האירוע הזה לאירוע אונליין עם כל האתגרים ועם כל המגבלות של הקורונה. השיתוף הפעולה האסטרטגי שנעשה עם בויה דיגיטל בהחלט מאפשר לנו מצד אחד לחבר את העולם הדיגיטלי הווירטואלי. הצלחנו ממש לקשור את כל הקצוות ולייצר פה שרשרת שמייצרת את התוכן, את הטכנולוגיה ואת הטראפיק. הצלחנו להגיע לאנשים הרלוונטיים ביותר לטובת האירוע הזה. ישבנו וכתבנו יחד עם הלקוח את עולמות התוכן שיצרו ערך מוסף לזמננו אנו. הנושא של יצירת לידים, הגעה ללקוחות חדשים, להגיע לקהל פוטנציאלי וממוקד. שילמנו חוויה מהנה מאוד באמצעות תופעה של אומן אורח. גם יצרנו פה איזושהי פרצת דרך חדשה, וגם יצרנו חוויה שהלקוחות עוד ידברו עליה הרבה זמן.